בנות, מה שלוכן? היום אני מאוד מתרגשת כי אני הולכת לעשות ריוויו על שלושה גלוסים שאני ממש חיכיתי כבר שיגיעו אליי. זה הגלוסים של ג'ייד, שזו חברה ישראלית שאני מאוד גאה בה, הם כל הזמן מתפתחים ואנחנו, כי אני חושבת שכולנו מכירות את ג'ייד, מאז הפלטות המלאות צבעים ככה לאי שיידוז שלהם, ומתפתחים ומתפתחים ומייצרים עוד ועוד ליינים. כרגע יש להם ליין של מוצרים שנקרא ולווטין, אחד המוצרים הנפלאים שלהם זה קומפקט של פודרה שאני גם שמתי אותו היום, ובמידה ואתם רוצות לראות את הריוויו שלי על הקומפקט הזה ומה דעתי עליו ואיך זה נראה לפני ואחרי, אתם מוזמנות להסתכל כרגע, אני אשים לכם סרטון שבו אני בעצם הצגתי את הבסיס שיש לי על הפנים היום. במידה ואתם מתעניינות במראה האי שדוז שלי היום, הצלליות והלוק של העיניים, אני אשים לכם סרטון אחר שמראה לכם שלב שלב איך לבנות מראה עיניים מאושן לאיזשהו אירוע ערב וכולי. כרגע אנחנו הולכות לעשות ריוויו על השפתונים בסדרת הוולווטין של ג'ייד. מתרגשת. תראו, זה עוד בסקית הפצפצים שלהם. יש לי פה שלושה שפתונים לעשות עליהם ריוויו. בשלושה גוונים. כל הגוונים הם ניוד. אני חובבת ניוד. אני פחות בעניין של אדמים כהים. אבל גם לניוד, כמו שאנחנו יודעות, יש אלף גוונים, כמו בסרט אלף גוונים של אפור, או 50 גוונים של אפור. אז יש 50 גוונים של ניוד. אנחנו ניגש מיד לריוויו. טוב, אז הסרתי את הגלוס שהיה לי על השפתיים, שהיה ללחות. ואנחנו פשוט נפתח את השפתונים אחד אחד, כי לפי הקופסה אני לא בדיוק יכולה לומר איזה גוון הוא איזה. אז אנחנו פשוט נוציא אותה מהקופסה. והנה שלושת הגוונים של המותג של ג'ייד, ולווטין, כמו שאתם רואים שרשום פה. ובכן, אני אתחיל עם הגוון הזה, שמאוד מתאים לאיפור שלי היום, הוא מאוד מתאים לאיפור ערב מאושן. דרך אגב, כל השפתונים של ג'ייד יש להם ריח של וניל או קרמל, או משהו טעימי כזה, שאני מאוד מאוד אוהבת. אני חושבת שהוא מהמם, הוא פשוט כל כך מיוחד. אם את מוסיפה עליו עוד טיפה גלוס, אני אתן לכם דוגמה. אני לוקחת איזשהו גלוס של קליניק שיש לי תמיד שאני מוסיפה לעצמי לחוט, אני מוסיפה אותו מעל. כאלה מבצעים מדהימים באתר שם. אני למשל קניתי את שלושת הגלוסים האלה וקיבלתי את שני המוצרים האלה ב-15 שקל, ופלוס לזה עוד 30% הנחה ומשלוח בחינם כמובן. והמחירים באתר היו מלכתחילה מאוד זולים. מחיר של שפתון של ג'ייד זה 45 שקלים באתר, ותוסיפי לזה את כל ההנחות. ודרך אגב, זה לעשרה של איפור עיניים מעולה. אז כן, ממש שווה לקנות אצלם דרך אתר, אני משאירה לכם לינק לאתר למטה. עם כמה שכואב לי הלב להוריד את השפתון כרגע, אין ברירה, אנחנו בריוויו, אני הולכת לעבור לשפתון הבא. השפתון הבא הוא מספר 405, אינטימסי, ובואו ננסה אותו. אוי, איזה צבע. ההבדל בין השפתון 404 Secret Angel לבין 405 Intimacy זה שהאינטימסי הוא טיפה יותר ורדרד. אם זה יותר על בסיס ניוד חום, אז זה טיפה יותר ורדרד. וכמובן אתם יכולות להשתמש בשפתונים האלה מעל שפתונים כהים יותר. שפתונים מהסוג הזה הם מדהימים, אני תמיד מחזיקה כאלה בארנק. לפעמים השפתון שאני מורחת הוא יוצא טיפה כהה מדי, אני מוסיפה קצת שכבה של שפתון ניוד, וזה עושה לי את כל העבודה, ותתת לכם את הטיפ הזה שתדעו איך לרכך שפתון בגוון כהה מדי. אוקיי, אנחנו עוברים לשפתון האחרון, זה מספר 407, Love Letter, אני מתה על השמות שלהם גם כן, אני מאוד קריאטיבי. זה השפתון, בואו ננסה אותו. אומייגאד, איזה צבע.
אולי זה קצת שתחיל להיות מאושרת בגלל שפתונים, אבל זה עושה לי כיף. אני אוהבת שיש לשפתון שלי גם טעם טעים. טוב, בנות, אני לא יודעת אם אתם נהניתם מהסרטון הזה כמו שאני נהניתי, או מצאתם את זה אינפורמטיבי, עם כל הפרטים שנתתי לכם, והמחירים וההנחות שאתם יכולים לגשת לאתר של ג'ייד ולרכוש אותם. אני לא מקבלת שום כסף מג'ייד, אני פשוט ממליצה לכם מה שאני אוהבת, מה שאני בוחרת, מה שבעיניי יפה, מה שהתנסיתי בו ומה שאני רואה שיכול לתרום לכם. ואם אתם נהנות מהעצות שלי, אז תלקליקו, כמו שאומרים. וכמו כן, כמובן אתם מוזמנות להירשם עליו במידה ואתם עוד לא רשומות, שזה כאילו מפליא בפני עצמו, כי אתם בטח תרצו לראות את כל הסרטונים הבאים שלי. ולשם כך, אנא לחצו על הפעמון הקטן כדי לקבל נוטיפיקיישן. אני מאחלת לכם יום מדהים, ושיהיה לכם כיף, המון אהבה, ונשיקה. ביי.